שלום לתלמידי איזי ווי, אז אנחנו במועד סתיו 2023, פרק מילולי מספר 2, שאלה 21. אז שימו לב, פה מפנים אותנו בעצם לפסקה השלישית, ושואלים אותנו על ההבדל בין הצמחים הרב-שנתיים לצמחים החד-שנתיים. אז אנחנו כמובן נקרא את הפסקה במלואה, ואחרי שקראנו, שימו לב, אנחנו מבינים שההבדל הוא בצריכת המים, נכון? כלומר, אמרו לנו שצמחים שהם רב-שנתיים, הם זקוקים לאספקת מים קבועה. לעומת האלה שהחד-שנתיים, שהם יכולים להסתדר עם חוסר הוודאות. והמידע הזה, הוא מאוד מקדם אותנו בתשובות, כי אנחנו באים מצוידים ויודעים מה אנחנו מחפשים. אז בואו נראה. אחד, הרב-שנתיים מסתפקים בכתמי לחות מעטים. שימו לב, זה לא נכון. לכן זה נפסר. בואו נראה את שתיים, הרב שנתיים מתפתחים בעיקר מחוץ לוודיות, אז דווקא אמרו לנו שהם מתפתחים בתוך הוודיות, אז זה נפסל. בואו נראה את שלוש, החד שנתיים יכולים להתפתח גם בקרקע הנרטבת בתדירות נמוכה. אז זה בדיוק ההבדל, נכון? כי דיברו עלינו, דיברו בעצם בפסקה על העניין של תדירות ההשקיה. ובואו נפסול גם את הארבע, אז החד שנתיים אינם יכולים להתפתח במקומות שבהם מי תהום מפעפים על פני השטח, אז זה לא מתאים, כי דווקא מי התהום האלה מספקים להם מים, ולכן התשובה הזאת נפסלת, ואנחנו מבינים שהתשובה הנכונה, תשובה מספר שלוש.